עכשיו, אם אתה רוצה להאשים מישהו במשהו, ואתה תגיד לו שהוא אשם שהוא לא בסדר, רוב הסוגים שמה יגיד לך, לא נכון, אתה אשם, בסדר? עכשיו, בהנחה שאתה רוצה להאשים מישהו במשהו, ואתה רוצה להגדיל את הסיכוי שהוא ייקח אחריות, או שיקשיב למה שאמרת, מה, איך עושים את זה? אתה רוצה להאשים אותו, מה? לא יעזור, תחמיא לו, בעיה שזה, הוא ירד עליך בחזרה. בקיצור, אם רוצים להאשים מישהו במשהו ורוצים שהוא ייקח אחריות על מה שאתה מעיר לו, מה הדרך לעשות את זה? אז אני אתן לכם עצה. נגיד שמישהו דיבר אלייך בצורה ש... ש... לא נעימה לי. יפה, בצורה שלא נעימה לך. ואת רוצה להגיד לו, דיברת עליי בצורה... שלא נעימה. יפה. ואנחנו רוצים להגדיל את הסיכוי שהוא יגיד לך אני מתנצל. יפה. אז מה השיטה? השיטה היא כזאת. אם אתה תדבר עם הבן אדם השני כמו שהיא דיברה, יש סיכוי גבוה שיגידו לך שמתנצלים. לא נכון, שמתנצלים. למה? כי אמרה, הוא דיבר אליי בצורה שלא נעימה לי. היא לא אמרה, הוא דיבר בצורה לא יפה. אם אתה תגיד למישהו, אתה פגעת בי, רוב הסיכויים שהוא יגיד לך, לא נכון. אם תגיד לו, תקשיב, אני נפגעתי ממך, יש יותר סיכוי שהוא יגיד לך, אני מתנצל. כי אתה לא מאשים אותו, אתה אומר, אני נפגעתי ממך. יש, אתה מדבר בצורה לא יפה, ויש, אתה מדבר בצורה שלא נעימה לי. לא מאשים אותך, אתה לא אשם בכלום. אני, לי לא נעים הצורה הזאת. יש יותר סיכוי שמישהו יגיד לך, כן, אתה צודק, אם אתה תיקח אחריות על עצמך. אם אתה תאשים את עצמך בזה שרע לך, יש יותר סיכוי שהשני ישתתף איתך. אבל אם אתה תשזרוק את זה על הבור, פגע בי, אתה פוגע בי, אתה מעצבן אותי, אתה מכניס אותי, רוב הסיכויים שזה יהיה ההפך בכלל. אתה מאשים אותי, אתה מפת אותי, זה הסיפורים. אבל אם זה תקשיב, אני יודעת שלא הייתה לך כוונה לפגוע, אני מניחה שלא הייתה לך כוונה לפגוע, אני יודעת שלא התכוונת לפגוע, אני יודעת שאני רגישה, רגישות יתר, לא משנה מה, אני לי כרגע הפריע איך שהתנסחת. מה אתה מציע לעשות? מה אתה חושב? מה אתה אומר? יש אפשרות שתשתדל לדבר אחרת? יכול להיות סיכוי הרבה יותר גבוה שיגידו לך כן. זאת אומרת שאתה צריך לקחת אחריות על זה שהרגשת רע. במקום, אתה הכעסת אותי, אני כעסתי במה שעשית. במקום, פגעת בי, אני נפגעתי במה שאמרת. במקום, למה אתה כזה מעצבן? אני מתעצבן במה שאת עושה. קח אחריות. אם תזרוק את זה מישהו אחר, יזרקו את זה עליך בחזרה. הבנו? אני מתעצבן ממה שאת עושה. לא משנה, לא מה שאת עושה. אני, אתה יודע, מה שאת עושה מעצבן אותי. אני מתעצבן ממה שאת עושה. לא את מעצבנת אותי. אני מתעצבן מזה. אני נפגע מזה, אני מרגיש פגוע, לא אתה פוגע בי, אני מרגיש, אתה פוגע בי, מה אתה פוגע בך? אולי אתה פוגע בי בכלל? אני נפגעתי מזה, לי זה מפריע.